שקיבלו בימי אחשוורוש, חוזרים לקבל תורה, אז בעזרת השם נוסיף פה עוד הרבה הרבה, הרבה תורה והרבה התעלות והרבה לימוד. אנחנו עסוקים בהלכות זמני היום, ואנחנו ממש כבר מסיימים את... כן, רגע, בסוף, זה בסוף, הציציות. אנחנו בזמן של תפילת ערבית, התחלנו ביום שני, דיברנו על זה שהזמן הראשוני ביותר להתפלל ערבית במצבי דחק, שאתה יודע שיש לך פעילות מבצעית אחר כך, או שאמרנו בליל שבת, שחוששים שהילדים ירדמו, או כל מיני סיבות כאלה, אפשר כבר מפלג המנחה, שזה בארבע וחצי, היום זה 4:30 בצהריים, שלפי שיטת רבי יהודה, זה כבר מתחיל הלילה מפלג המנחה, כבר מאז אפשר להתחיל להתפלל ערבית, אבל כמובן זה רק במצבי דחק, במצבי דיעבד. גם אמרנו בפעם הקודמת שאם מתפללים ערבית, אם אתה יודע שיש מצב דחק שבו אתה צריך להתפלל ערבית מאחרי פלג המנחה, מה צריך לעשות באותו יום? לא? אגיד קריאת שמע אחרי, נכון, אבל מה צריך לעשות לגבי תפילת מנחה? להתפלל מנחה לפני פלג המנחה. למה? כי אתה לא יכול באותו יום להחליט שגם מתפללים מנחה אחרי פלג המנחה וגם ערבית אחרי, אלא מנחה צריכה להיות לפני פלג, וערבית צריכה להיות אחרי פלג המנחה. אמרנו גם זה במצבי דחק, כאשר אחר כך לא יהיה מניין, כאשר אחר כך יש חשש שלא תתפלל, אז גם בדיעבד אפשר להתפלל גם מנחה וגם ערבית אחרי פלג המנחה. אז זה, כל זה, אמרנו בפעם קודמת, זה מצב של דיעבד. אבל בואו נראה מה לך תחילה. אומר השולחן ערוך בסימן ריש למדי, זמן קריאת שמע בלילה, משעת יציאת שלושה כוכבים קטנים. מתי הזמן הראשוני של קריאת שמע של ערבית? צאת הכוכבים. בסדר? למה? כי לגבי קריאת שמע, אנחנו לא דנים ביחס לקורבנות, אלא ביחס למה? משוכבך ובקומך, שעת שכיבה, זה הזמן שאפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית. לכן, בגלל ההלכה הזאת, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הרבה מהאשכנזים נהגו, הספרדים יותר מקלים בזה, אבל הרבה מהאשכנזים נהגו שלכתחילה לא מתפללים ערבית לפני צאת הכוכבים. גם תפילת ערבית לא עושים לפני צאת הכוכבים. אצל הספרדים יותר מקלים בזה, כבר משקיעת החמה להתפלל ערבית, מסיימים מנחה, ומכיוון שחוששים אחר כך שיכול להיות שאחרי זה הציבור יתפזר ולא יהיה מניין, או שיהיו אנשים שאחרי זה בגלל זה לא יתפללו, אז מתפללים ערבית בשקיעה. אשכנזים, תראו בהרבה בתי כנסת אשכנזים, מקפידים בזה מאוד, שאם לא, אם אין חובה להתפלל מוקדם בגלל סיבות, כמו שאמרנו לפני כן, פעילות מבצעית, דברים כאלה, תפילת ערבית עצמה גם כן, גם תפילת 18 של ערבית, מתחילים אחרי צאת הכוכבים. בסדר? ולכן גם ביום שני שיצאנו מפה, הביתה, יצאתם לבחירות, אז שמתם לב, קבענו ערבית בשעה 5:55, כדי שהיא תתחיל בשתי דקות לשש, ואז אורי אמר לי, רגע, הרב, צאת הכוכבים בשש. אמרתי, טוב, אז נתחיל בדיוק בשש. התחלנו בשש. למה? כי לספרדים הרבה יותר קל להתחיל בשקיעת החמה, אבל לאשכנזים, כיוון שלאשכנזים, אנחנו פה גם ספרדים וגם אשכנזים, כיוון שלאשכנזים בדרך כלל מקפידים על זה יותר להתחיל בצאת הכוכבים, לכן התחלנו פה בצאת הכוכבים. מה קורה, אומר השולחן ערוך אחרי זה, ואם קרא קודם לכן, חוזר וקורא אותה בלא ברכות. אם בגלל שהציבור הקדים, או בגלל, באמת, אם יש לאדם עוד תפילה, בציבור, לפני צאת הכוכבים, או תפילה ביחידות אחרי צאת הכוכבים, מה יעדיף לעשות? גם לאשכנזים? לא. לא? אם אני עכשיו אני רואה, יש לי מניין שמתפלל עכשיו בשעה, אני היום השקיעה היא ב-5:38. ב-5:38 מתחילים, או 5:40. ב-5:40 מתחילים ערבית. אני יודע שאחר כך לא יהיה לי מניין לערבית. מה עדיף להתפלל עכשיו? עם הציבור, למרות שזה לפני צאת הכוכבים, או לחכות לצאת הכוכבים ואחרי זה להתפלל ביחידות. אומר פרטוש, בוודאות בציבור, צודק פרטוש, נכון? גם אשכנזים מעדיפים תפילה בציבור לפני צאת הכוכבים, מאשר תפילה ביחידות אחרי צאת הכוכבים, כי לתפילה בציבור יש מעלה מאוד מאוד גדולה, ולכן אומר השולחן, אם הציבור מקדימים לקרוא את קריאת שמע בדיום,
יקרא עמהם קריאת שמע וברכותיה, ויתפלל עמהם, וכשיגיע הזמן, קורא קריאת שמע בלא ברכות. אותו דבר, אם יש לי ציבור שמתפלל בשקיעה, או מתפלל בפלג המנחה, וזו האפשרות היחידה שלי לתפילה בציבור, אני תמיד צריך לזכור מיד אחר כך להגיד קריאת שמע בלי הברכות. בלי הברכות, כי הברכות אפשר להגיד לפני צאת הכוכבים, אבל קריאת שמע של ערבית אפשר אך ורק אחרי צאת הכוכבים, וזה לכן אומר הרבה, ומי הוא לא יחזור להתפלל בלילה. אף על פי שהציבור מקדימים הרבה לפני הלילה, לא חוזרים להתפלל ערבית, אלא רק קריאת שמע. בסדר, זה לגבי תחילת זמן קריאת שמע. חשוב מאוד, הגמרא במסכת ברכות אומרת, שאדם חוזר מהשדה בלילה, שלא יאמר לעצמו, אישן כמעה, אוכל כמעה, עשה כל מיני דברים, ואחר כך יקרא קריאת שמע. למה? כי מה יכול לקרות אחר כך? בלילה יש לזה חשש יותר גדול. אדם דוחה את קריאת שמע להמשך הלילה, נרדם בלי קריאת שמע, וכשאדם נרדם בלי קריאת שמע, צריך לדעת שהוא ביטל מצוות עשה מדאורייתא. כשאדם מבטל מצוות עשה מדאורייתא, מה יצטרך לעשות כשבית המקדש יהיה קיים? להביא קורבן עולה. להביא קורבן עולה על ביטול מצוות עשה מדאורייתא. בסדר, ביטול מצוות עשה מחייב, זה קורבן נדבה, קורבן עולה הוא קורבן נדבה, לכן זה לא חובה, אבל כך ראוי לעשות לאדם שביטל מצוות עשה מדאורייתא, כן. קריאת שמע על המיטה, אז קודם כל האשכנזים בקריאת שמע על המיטה קוראים רק את פרשה ראשונה, ולא קוראים את כל שלושת הפרשיות. ולכן לאשכנזים ודאי אי אפשר לסמוך על קריאת שמע על המיטה. גם הספרדים נהגו שלא לסמוך על קריאת שמע על המיטה, כי קריאת שמע על המיטה לפעמים אדם שוכח, לפעמים אדם נרדם תוך כדי, לפעמים יכול לקרות. לכן אם קראתי לפני הזמן, מיד, גם מאוד מאוד חשוב, מיד בצאת הכוכבים, להשלים ולקרוא קריאת שמע עוד פעם. ולגבי מה ששאל, מה שאמרנו לפני כן, צריך לראות שממש ממש בתחילת זמן קריאת שמע, כמה שיותר סמוך לתחילת זמן קריאת שמע, קוראים קריאת שמע מתפללים. לכן בהרבה בתי כנסת באמת נהגו בישראל, בהרבה בתי כנסת, להתפלל מיד בצאת הכוכבים, ממש מיד בצאת הכוכבים, אפילו בשקיעה ומיד בצאת הכוכבים להגיד קריאת שמע. למה? כי מי יודע מה יהיה אחר כך. למה אנחנו במכינה, אם זה נסיים, למה אנחנו במכינה לא קוראים קריאת שמע מיד בתחילת הזמן ולא מתפללים מיד בתחילת הזמן? למה לא עוצרים פה באמצע סדר צהריים כל יום ב-6 בערב ומתפללים ערבית כמו שעשינו ביום שני? בדיוק. אם יש סיבה שבגללה רוצים לדחות את התפילה, אפשר לדחות את התפילה, אבל צריך קודם כל שהתפילה תהיה לפני חצות הלילה, צריך לקרוא קריאת שמע לפני חצות, וצריך שיהיה זמן קבוע לתפילה. ולכן באמת בצבא, שבו אין זמן קבוע לתפילה, והרבה פעמים אין לך מניין קבוע, זה מסובך קצת לאכול לפני זה, בדרך כלל ארוחת ערב היא לפני תפילת ערבית, ואז אדם אוכל ארוחת ערב, יש חשש שיימשך, ואחרי זה ישכח מלהתפלל. במצב כזה, מה צריך לעשות? אמרנו את זה לגבי תפילת מנחה, מה צריך לעשות? אם אין לך מניין קבוע לערבית, מה צריך לעשות? מה? כן, אבל מה צריך לעשות ביחס לארוחת ערב? מותר לכל ארוחת ערב לפני תפילה? אתה אומר, תתפלל ביחידות. ואם עכשיו זה ארוחת ערב, ואחרי זה לא יהיה לך ארוחת ערב, וסוגרים את החדר אוכל? אם אתה בצבא זה בעייתי, אז מה אתה עושה? אתה שם לך שומר, או שאתה שם לך שעון מעורר, או שאתה אומר למישהו, תזכיר לי להתפלל ערבית אחר כך. בסדר? אנחנו תמיד צריכים לזכור להתפלל ערבית, כי יכול, בערבית יש חשש גדול שאדם ירדם, ואחרי זה בטעות לא יקרא קריאת שמע של ערבית. אז זה לגבי, מה שראינו עכשיו, זה לגבי תחילת זמן ערבית, תחילת זמן קריאת שמע, ותשימו לב כל הזמן שזה שני זמנים שונים, ערבית וקריאת שמע, זה שני זמנים שונים. כן, האשכנזים חיברו את שני הזמנים האלה, ולפי מנהג האשכנזים עדיף ממש שגם ערבית תתחיל מצאת הכוכבים, אבל זה לא זמנים שתלויים אחד בשני, ולכן כאשר יש מניין, כאשר יש הדחק, ודאי שאפשר להתפלל ערבית לפני כן, מפלג המנחה או מהשקיעה, אבל קריאת שמע
צריך אחרי זה לזכור, לקרוא עוד פעם. בסדר? אז זה ככה לגבי זמני ערבית, לזמני... כן.